הערב מנגן פה הנריקי אייזנמן, שהוא פסנתרן ברזילאי מגניב מניו יורק. הוא מגיע לישראל בתור אורח של פרויקט מצפן פנימי לקראת פסטיבל הקיץ שלנו. אנחנו נמצאים באולם הרמוניה, אחד מהאולמות פסנתר היחידים בירושלים שיש בהם פסנתר כנף. מצפן פנימי הוא קבוצה של מוזיקאים שעושים ג'אז ללא גבולות ומעבר לגבולות, פיזיים או גיאוגרפיים או וירטואליים. ואנחנו מנסים לעשות כמה שיותר מוזיקה יצירתית וחופשית ומאולתרת בכל מקום שאנחנו יכולים.